שלום, ניצב משנה בדימוס אבי וייס. שלום וברכה לך ולכל הצופים. אני שמח להתארח אצלך עוד פעם. לפני שאני אתחיל, אנחנו נעסוק בנושא מאוד מרתק שהציבור לא מכיר, אני גם משוכנע שאתה לא מכיר. ולפני כן אני אראה ככה את הטעימה, מה זה. אני הכנתי את עצמי לוועדת הרוגלות או ועדת האזנות הסתר רגע, בלתי אתה רוצה חוקיות. להציג מצגת איזושהי או בלי לא, מצגת? לא, אני מציג משהו אחר לגמרי. אני אספתי חומרים. חלק מהחומרים זה נעשה בשיתוף עם עורך דין פיני פישלר, שכבר הזכרתי אותו באחד השידורים הקודמים. ואני אציג, זה החומרים שנמצאים כאן על המדפסת, אתה רואה? זה החומרים שהכנתי להציג לוועדה. וכאן למטה יש כמה ערימות של מסמכים. הערימה הקטנה מצד הימני, זאת ערימה שאני לא יכול להעביר אותה לוועדה, כי זה מסמכים סודיים. הערימה הגדולה זה כל תיקי אלפים, הערימה ליד זה תלונות שנגרסו, והערימה הקטנטונת ליד זה הצוללות. ואני אקח רק חלק קטן מאוד מהערימה הזאת שנמצאת כאן, ואני נראה כמה שאנחנו נספיק, מפני שמדובר בנושא מאוד מורכב. פיני פישלר העריך שכדי לחשוף את כל הסיפור של הרוגלות והריגול שיש במדינת ישראל, יש צורך שהוועדה תעבוד לפחות שנתיים. וזה אנשים, אגב, מאוד רציניים, גם את הצוות שלהם מאוד רציני. אני נפגשתי כבר עם הצוות, גם פיני פישלר נפגש בפגישה מוקדמת, כדי לתאם ציפיות, כי אנחנו אנשים שמחזיקים המון מסמכים בעניין. כמובן לפיני פישלר אין את הכמות של אלפי המסמכים שיש לי, שאני צברתי ב נושא והתמחיתי בו. אז כך שאני אציג את הזווית, כי קרה דבר מאוד מפתיע. כתב תומר גנון מכלכליסט, שזה ידיעות אחרונות בבעלות נוני מוזס, שהוא אגב היה אחד הקורבנות, אני אציג את זה בהמשך, של האזנות הסתר, הזינו גם לו האזנות סתר ברוגלות, ואני אספר גם איך גיליתי את זה. הוא יצר מין מצג שעשה רעש אדיר בציבור בנושא של הפגסוס. והציבור הבין שהפגסוס זה משהו נוראי, והיה רעש גדול. הרעש הזה פחת בגלל שהבינו שזה משרת בסופו של דבר את נתניהו, כי זה משרת אותו, ואני אסביר אחרי זה למה. וזה פחת, אבל בינתיים הקימו ועדה שנקראת ועדת מררי, שהוציאה שתי דוחות. בשני הדוחות של מררי, דבר מאוד מעניין, שני דוחות שאין בהם אפילו מילה אחת של אמת. הכל מריחות ושקרים, מה שהיחיד שנכון שם זה התאריך והשמות של האנשים. זה הכל מה שנכון בשני הדוחות של ועדת מררי, רק כדי שנקבל את סדר הגודל. מי זה מררי זה? מררי המשנה ליועץ המשפטי לממשלה. היועץ המשפטי לממשלה שמינה אותה זה המנדלבליט, היא משנה שלו, והיא רגע, עוסקת בעניין. מררי זה עורכת דין? עורכת דין, ודאי, עורכת דין מאוד ותיקה ומנוסה, היא הגיעה מה השם לתפקיד הפרטי הזה. שלה? עמית מררי. עמית, היא עדיין לא, בפרט? היא פרשה, כשהתחילה הוועדה, היא פרשה, יצאה לפנסיה. אז היא כתבה דוח שכולו שקרים. לא דוח אחד, שניים. כן. ככה, כדי שאני אגיד כמה זה נוראי הדוח שלה, בדוח הראשון היא לא מצאה אלא שני שימושים בפגסוס, שרק אחד מהם הצליח על שלמה פילבר. אגב, אני לא בטוח שזה פגסוס. בדוח המסכם שלה אין כל מספר של הפעלות הפגסוס, ואין תיקון שהיו רק שניים, ויש שם מספר שנקרא ארבע, וזה ארבע טעויות של צווים. שהמשטרה טעתה בצווים והפעילה רוגלות, ואין מספר. היום אנחנו יודעים את המספר, מדובר ב-1,800 צווים, מתוכם ב-1,260 בערך שהצליחו. אז זאת אומרת, ועדת מררי, שידעה כמובן את המספר הזה, קבע שהיו שניים, וזה מה שהציגה בדוח. והוועדה עובדת עד היום. לא, הוועדה סיימה את תפקידה והגישה דוח ביניים ודוח מסכם, וזה היא סיימה את תפקידה. כתוצאה מהדוחות השקריים התחילו דיונים בכנסת. אני הייתי אחד האנשים שדחפו והופיע גם בכנסת. ההופעה שלי בתיאום עם חבר כנסת רוטמן,
היה אחד הטריגרים, לא הייתי יחידי, שגרמו לוועדה להחליט שצריך ועדת חקירה, והממשלה החליטה על ועדת חקירה, וועדת החקירה קמה. כרגע ועדת חקירה קיימה רק ישיבה אחת, היא בהולד, כי יש בגץ נגדה. ראש השב"כ הקודם, נדב ארגמן, יחד עם עוד הרבה אנשים שלא רוצים שהוועדה תפעל, הגישה בגץ, גם ניסתה למנוע את הדיון הראשון של הוועדה. הבגץ קבע שיהיה דיון, את המניעת דיון לא קיבלו, ונדב ארגמן, שראש השב"כ, הוא בין אלה שכמובן נלחם נגד הוועדה, מיד תבין למה. והתוצאה האומללה הזאת היא שדוח מררי, שכיסה את כל התחום הזה בטיח של שקרים, גרם לכך שהציבור לא קיבל מידע נכון. מצד אחד, תומר גנון עשה את העבודה שמה שהוא ידע, ובגלל שהוא לא ידע את הדברים לעומקם, הוא גם לא איש מקצוע. מי זה תומר גנון? עיתונאי מוביל בתחום איפה התקשורת, הוא נמצא בכלכליסט, קבוצת ידיעות אחרונות. הוא עובד אצל נונימוס בקצרה, אבל הוא אדם מאוד רציני ומקצועי, אבל הוא לא מהנדס תקשורת כמוני, והוא לא מומחה למשטרה וחוקים וכדומה, אז הוא פספס. ואת הפספסים, אני אגע בקצרה, הפספוס הגדול שגרם לדוח מררי השקרי, היה שהוא טען מההתחלה שכל השימושים של הפגסוס היו ללא צווים. תומר גנון? כן, תומר גנון, זה שמה. מה הוא טען? שכל השימושים? היו ללא צווים. אהה. וזה אי הבנה מוחלטת. אני שגדלתי במשטרה כל כך הרבה שנים, יודע, אין מצב כזה של האזנות סתר. לא שלנו ולא של השב"כ, מיד אני אגע בשב"כ, הם ללא צווים, אין סעיף כזה בכלל. זאת אומרת, מראש הוא טעה, וכנראה בגלל שהוא, המקורות שלו היו מלבל נמוך ביחידת הסיגן סייבר, אני עובד עם מקורות בלבל גבוה, אז אני כמובן יודע דברים אחרים לגמרי, אבל חוץ מזה אני מכיר את המטריה, אין סיטואציה כזאת של הזנות סתר בלי צווים, ואני אסביר לך את זה, זה עסק די מורכב. אז אני אתחיל מאפס. איך מאזינים בישראל? כן. אתה יודע איך מאזינים בישראל? מי מאזין בישראל לפי דעתך? אתה אומר, המשטרה, נכון? אז אני חושב על המשטרה והשב"כ. נכון, אבל לא, אבל התשובה היא אחד, השב"כ. למה? המשטרה לא יכולה להיכנס למתגים של חברות התקשורת. וזה, אני אדבר כאן רק על דברים גלויים, לא דברים חשאיים. כי הראיתי, יש פה הרימה של קרוב ל-200 מסמכים חשאיים שאני לא יכול להראות אותם מסיבות של הגנה על מקורות וכדומה. אני אמרתי לוועדה שאם הם רוצים לקבל את המסמכים, הם צריכים למצוא איזו טכניקה להסתיר, להגן עליי ועל המקורות שלי. על כל עוד אני אספר להם בעל פה בדלתיים סגורות, אבל לא אתן להם את המסמכים. כן. אז יש חוק התקשורת, וחוק התקשורת נמצא תגיד, כאן. אבל באופן עקרוני, אם מעוניינים במסמכים שלך ואתה לא נותן, יכולים לבוא ולקחת. תגיד, לא. השב"כ יכול לעשות לא, את זה? אין דבר כזה, מפני שתדע לך שההגנה על מקורות של עיתונאים, זו הגנה היחידה שלא פרצו אותה עד היום, לכן גם מגינים על בן כספית, שאני עוד מעט אתקל בו. אז לעומת זאת, הגנה על עורכי דין פרצו עשרות פעמים, גם זה, רואים את זה בתיקי אלפים, פורצים הגנות של עורכי דין, בלי שום בעיה, הגנות לפסיכיאטרים, הגנות של עובדים סוציאליים, יש הגנות של רבנים, של כמרים וקאדים וכדומה, את זה פורצים. לעיתונאים, כמעט, היה מקרה אחד בהיסטוריה שפרצו את זה, זה המקרה של הדלפה, לא חשוב כרגע, הסיפור ההיסטורי, שפעם אחת שעומדה פרקליטה לדין, אז פרצו את זה, אבל זהו, ב-20 שנה האחרונות לא פרצו את ההגנה הזאת של מקורות של עיתונאים. אז אני די בטוח שלא יפריצו את זה. בכל מקרה, אני יכול להעלים את המסמכים, זה לא בעיה. לא, אז אבל בחוק אני אגיד התקשורת שלא יפרצו, אבל רשמית, אבל אם מעוניינים מאוד, יכולים לבוא אליך הביתה באיזה יום שאתה לא בבית, ולקחת את זה. טוב, תשמע. זה יהיה נחמד מאוד. אני לא יכול להגיד לך שאני יש לך אבל העתקים גם, הכל לא, מוכן. הכל מוגן בעננים. אני מחזיק 12 עננים. חצי מהם אני משלם לא מעט כסף, ושם החומרים שוכנים, פיזרתי את זה, שכפלתי וכדומה, הכל דיגיטלי, כך שאין לי בעיה של
עניין. אז לפי חוק התקשורת, חברות התקשורת שבעלות רישיון חייבות לתת שירות לכוחות הביטחון בלי פירוט. כתוב שהן חייבות להתקין מתקנים והתאמה טכנולוגית למתקן בזק. מתקן בזק זה מתג של תקשורת בידי הספק מורשה על פי הוראות של נציגי כוחות הביטחון, ככל הדבר הדרוש לצורך ביצוע תפקידם של כוחות הביטחון או להפעיל סמכויות שלהם על פי כל דין. אין פה פירוט בחוק התקשורת, הפירוט מופיע בתקנות, והתקנות כוללות הרבה מאוד דברים, וזה גם מופיע בנספח הסודי של כל חברת תקשורת שמבקשת רישיון, וכל החברות הן מקבלות רישיון, למעט סוג אחד של חברות שמיד אני אדבר עליהן, אבל כל החברות שאנחנו מכירים מקבלות רישיון, והן צריכים למנות משקיף מהשבק בדירקטוריון, והמשקיף הזה יש לו זכות וטו על כמה דברים, ואחד הדברים שהוא קובע זה הציוד שהם מכניסים למתגים, זאת אומרת מתגים ונתבים וסוויצ'ים וכדומה לזה, והוא קובע מה יהיה בהם. הוא נחשב לאיש שקובע, והם חייבים לציית לזה. ומה המתקן הזה, שבעבר זה היה פיזי, היום מצמידים מתקן האזנה פיזי למתג של התקשורת, היום זה טכנולוגיות הם מחשבים, אז זה למעשה מערכת מחשבים שמורכבת על המתג של חברת התקשורת, וזה מתג שבשליטה מוחלטת של השבק. אז, וזה מופיע ברישיונות של כל החברות, וזה חומר גלוי, אפשר גם לראות את זה אצלי באתר, את התקנות ואת ההנחיות, איך מתקינים. זאת אומרת, וזה היה מאז ומתמיד, אנחנו, הנושא של האזנות סתר במדינת ישראל התחיל עוד מהשי, בתקופה של הבריטים, שאנשי השי היו מאזינים במרכזיות של הבריטים, ושם משם היו מאזינים, אפילו נניח שרוצו לדעת על מה מדברים הערבים, או מה מדברים אנשי הלחי והאצ"ל, בתקופה שהסגירו אותם וכך הלאה, אז הם היו נכנסים למתגים של הטלפוניה הבריטית שהייתה פה. זה המשיך שכמה... אבל יש משהו שישן, שלא צריך בכלל את כל ה... תכנונים האלה, שהם פשוט נותנים לך בחדר, נגיד שאתה יושב בקיר או באיזה מקום אחר, מכשיר האזנה, והם קולטים את זה. כן, זה נקרא האזנת מיקרופוניה, שאני אגע בה, אתה הקדמת אותי בערך בחצי שעה, זה נקרא האזנת מיקרופוניה, אבל זה נוסף עוד קומה שזה מצלמה, זאת אומרת וידאו, שמסרים לא רק מיקרופוניה תלת-ממדית, שקולטת לפי הזווית, מי מדבר בחדר, אלא גם מצלמה שמכוונת עצמה למי שמדבר. זה הופעל אגב בתיק חדרה, זה נושא מרכזי, הנושא של הפעלת המיקרופוניה והמצלמות. נושא מאוד מרתק, אבל אני אחזור לבסיס. ומקום המדינה שקמה, התחיל השב"כ, שהוא קם פעם ראשונה, אז הוא היה הגוף שהיה מאזין. והוא הזין די הרבה, הפעיל את השב"כ, אז נגד, אפילו נגד יערי, אם אתה זוכר. תמנו לו מיקרופונים במגירה, והמשטרה שהתחילה להזין, עלתה על הגב של השבק, והטכניקה היא כזאת, שהוקמו יחידות האזנות הסתר. תשמע, אני ראיינתי את ראש השבק בירושלים, ואחרי מלחמת העצמאות, והם האזינו לשרים, כן, נכון, לשר ודאי. שם טוב, והאזינו נכון. לו לכל מיני דברים, ולכל מיני... הבחורות שהוא הסתובב איתם וכל מיני. נכון, כן, אתה סובר מידע ואתה יכול אחרי זה לשחות את הבן אדם, ככה זה עובד, בהחלט. זה הסיפור של הרוגלות, אתה אוסף מידע פרטי על בן אדם ואתה משתמש בזה ברגע האמת. נכון, אסף חפץ השתמשו בו עם המקורבת, קפצתי קצת קדימה בעקבות ההערה שלך. אז המשטרה הקימה וסך הכל הקימו יחידות של האזנה בכל המחוזות של המשטרה, ובמטה הארצי הייתה יחידת מטה, יחידה קטנה של 10-12 איש, שהם עסקו בפיקוח והנחיה מקצועית על היחידות הארציות, רכישת ציוד ומתן הנחיות, פיקוח מקצועי של יחידה ארצית, לא יחידה מבצעית. הכל השתנה ב-2007, אבל לפני שהשתנה השיטה הייתה שכל יחידה מחוזית עומדת מול יחידת השב"כ שמולה, והיא נעזרת בה כדי להזין. איך היא נעזרת? צריך להוציא צו אצל השופט, אני תכף אדבר
איך הצו הזה מוצאים אותו, והם שולחים את זה לבחורה או בחור, רוב השנים זה היה בחורה, במטה ארצי, ביחידת האזנות הסדר של המטה ארצי, יחידת המטה, יש אחת שמוסמכת להעביר את המסמכים לשבק. הם היו מעבירים גם ישירות, בגלל ההיכרות, אבל היו צריכים להעביר דרכה, היא הייתה מעבירה את הצו לשבק, ואז איש השבק שממונה על המתג, באותה חברת תקשורת, היה מחבר את המשטרה למתג, ואז המשטרה הייתה יכולה להזין לקו. בלי שהשבק חיבר את היחידת ההזנה של המשטרה, אי אפשר היה להזין. לפעמים שהיה למשטרה הרבה האזנות סתר, אז אנשי האזנות סתר מהמשטרה היו עוברים למתקן של השבק והיו מאזינים שם על העמדות של השבק. המערכת הייתה מערכת, התוכנה הייתה מערכת, אותה מערכת, מערכת של חברת גברין, שהיא הכלי המרכזי, בניגוד לפגסוס שחושבים שזה המרכזי, לא, גברין, והשני זה חברה אחרת, סלברייט, שמשמשת, שניגע בהמשך. יחידת ההזנה של השב"כ לא ישבה בבניין גימנסיה הרצליה? זה אתה מדבר על ימים עתיקים מאוד מאוד מאוד. אבל זה מאוד מאוד, לא, זה היה שם בהתחלה. זה התחלת הדרך, שנים, לא, השב"כ גם כן נהיה מבוזר, יש יחידת ההזנה הארצית בירושלים, המרכזית הגדולה, אחרי זה היא הפכה ליחידת הסיגינט סייבר, כמו המשטרה, שזה יחידת הסיגינט סייבר. יחידת הסיגינט סייבר היא ברחוב הר הצופים בירושלים, בגבעה שם, יש בניין מאוד יפה, והם נמצאים שם, השב"כ לא רחוק משם, ויש גם יחידות במחוזות, לדוגמה, היה גם ביהודה ושומרון, ועד שפינינו את יהודה ושומרון, אז היו יחידות מבוזרות, אז היחידות הטריטוריאליות, המחוזיות של המשטרה, עמדו מול היחידה שמולם, שיש לה את הציוד כדי להתחבר לחברות התקשורת, אבל הצו היה עובר דרך מטה ארצי. תמיד היו צווים, אין דבר כזה שמאזינים בלי צו. זה הנושא הראשון. עכשיו אני חוזר להקמת היחידה המשטרתית. היחידה המשטרתית של הסיגינט סייבר, לפני כן זה לא נקרא הסיגינט סייבר, זה יחידות ההזנה. מה היו עושים? יש לך חשד לעבירה מסוימת, ואתה פועל לפי החוק, יש כמה חוקים, אני אגע בהמשך, אתה מוציא את הצו אצל השופט, או שופט שלום, או שופט מחוזי, ועם זה אתה מעביר אותו דרך היחידה הארצית, עובר לשב"כ, השב"כ מחבר פיזית את המתג למשטרה, ואז המשטרה יכולה להזין. ככה זה עבד. ב-2007 חל שינוי אדיר, השינוי הזה התחיל על ידי קצינה שנקראת פקד אנה בן מרדכי. היא הייתה רל"שית של ניצב אילן פרנקו, בזמנו שהיה ראש אגף המודיעין. היא לא הסתדרה איתו, והיא חיפשה, היא הייתה בחורה מאוד פיקחית, אגב היום היא ניצב, אז הוא אמר לה, תשמעי, תלכי ליחידת האזנות הסתר, תראי, אולי את יכולה לעשות שם, לפתח אותה. ואז בא לרעיון, שזה כמובן רעיון של לקוח מהשב"כ, בוא נתקדם ונהיה סיגינט סייבר. ולא רק נהיה מיחידת מטה, נהיה יחידה מבצעית, כמו בשב"כ. ונתחיל לקנות תוכנות שלנו, משל עצמנו, ליחידה הארצית, ואחרי זה נעביר את זה למחוזות, ואנחנו נהיה יחידה ארצית. זה התחילה, אבל היא הייתה רפ"ק והעסק התחיל לגדול, התחילו לגייס וכסף, וזה דנינו, הוא היה האיש מאחרי הנושא הזה, והוא נתן את האור הירוק, ב-2007 החליף אותה גדי סיסו, שהוא היה אז נצ"מ, אחרי זה התקדם והיה ראש אגף החקירות, והוא... גדי סיסו, נכון. כן. הוא החליף אותה, והוא היה למעשה נחשב להביא הסיגינט סייבר במשטרה. למה? כי הוא בפועל כבר רכש את המערכות שמתאימות לזה, הוא קיבל כוח אדם, ממש כוח אדם, וגם חוק מיוחד נחקק לעניין הזה, מיד אני אדבר עליו, והתחיל להגדיל את היחידה, היחידה גדלה, עברתי, התחילה 10-12 איש עם כולם, בשיא, וזה היום השיא גם נמצא, לא קיצצו, הגיעו ל-400 איש, היות וזה גדל, לא היה מקום אפילו בחצר במטה ארצי, להכיל את זה, אז העבירו אותם להר החוצבים. אז זה
שם הם קיבלו את המיקום החדש והפכו להיות מפלצת של מאות אנשים, והכלים שלהם עברו גם ליחידות האחרות, כולל היחידות של להב 433 שקמה, שיש גם בה סניף של הסיגינט סייבר. והסגירת מאגר הייתה ב-2014, שגייסו מפקד חדש מבחוץ, כבר התקן עלה לתת ניצב, וזה היה תת ניצב יואב חסן, שהביא אותו, הוא היה סגן מפקד 8200, הביא אותו לתפקיד, איציק אהרונוביץ' היה שר, יוחאי דנינו מפכ"ל, והוא הביא לתוך היחידה הזאת אוסף אדיר של אנשים שלא היו שוטרים קודם, גם הוא לא היה שוטר. הוא לא עסק אף פעם במשטרה, הם ישר צנחו לסיגינט סייבר, לכן המונח זכויות אזרח וכדומה לא מוכר להם, כי אף פעם הם לא עובדו מול אזרחים. ב-8200 אתה יודע שלא עובדים מול אזרחים, אתה עובד מול האויב, זה משהו אחר. אז הם ראו את האזרחי מדינת ישראל כאויב, זה המציאות, לא כל מדינת ישראל אויב, רק הימין. ומי בימין? בעיקר ימנים, ומי הכי ימני? נתניהו. אז זה פחות או יותר הסיפור של הקמת היחידה ב-2014, 2013, 2014. תסביר לי משהו אחר. למה כל החבר'ה האלה היו שמאלנים והם היו נגד הימין? יש, הרי רוב הארץ הם ימניים בכלל. איך זה קרה שדווקא במקומות האלה היו שמאלניים? טוב, זו שאלה שאתה מוביל אותי להרצאה אחרת לגמרי, שקוראים לה השתלת השמאלניות. בצד שמאל יש אגב מומחים לזה, תוכל, כתבו על זה גם ספרים, כמעט כולם עברו דרך הקרנות בארצות הברית. זה המסלול שהופכים אותם לשמאלניים, וזה מסלול מאוד ברור, ככה ממיינים אותם אגב, שמתאימים לארצות הברית. אני אגב הייתי מועמד בניצב משנה לקראת תת ניצב, הייתי מועמד לקרן וקסנר, אבל כנראה לא בחרו אותי כי לא התאמתי להם. אז המסלול הוא נורא ברור, אז זה מסלול של דיון אחר לגמרי. עכשיו, יש כאלה שהם לא היו מראש שמאלניים ואנטי ביבי. למשל, רוני אלשיך, כשהוא עבר מהשבק למשטרה, הוא לא היה כזה. אבל מהר מאוד, החבר'ה שם שחפו אותו, ובייחוד האנשים שהוא שחר לתור דוברת ועוזר, ליאור חורב בזמנו, אם אתה זוכר את הסיפור, אז האנשים מסביבו התחילו לפמפם עד שהוא השתכנע. גם מנדלבליט בתחילת דרכו לא היה אנטי ביבי. רק אחרי זה, הוא הגיע כדי כך שהוא אמר שהצלתי את מדינת ישראל בזה שהגשתי נגדו כתב אישום ורציתי לסלק אותו. זאת אומרת, אנשים משכנעים את עצמם לפעמים בתהליכים האלה שהם צריכים לסלק את הימין מהשלטון. זה תהליך פסיכולוגי מאוד מעניין. נקרא פסיכוזת המונים, אני לא אעסוק בזה כרגע, אבל זו התשובה לשאלה שלך. הבסיס להקמה של היחידה, יחידת הסיגינט סייבר הזאת היא במטה ארצי, אמרתי, התחילה ב-2007, 2009 כבר מוסדה, ו-2014 סופית שהביאו את ניצב יואב חסן, או היה תת אלוף, מ-8200, והיא רצה. זאת אומרת, זה עוד לפני אלשיך, אלשיך הגיע רק בסוף 2015, אנחנו מדברים שנים שקודם, וההוגה מוחות ההוגים זה יוחנן דנינו וגדי סיסו, וכמובן ראש אגף החקירות דאז, שהוא היה גם ראש המודיעין. והמחשבה שלהם, אני קורא להם קליקת הממחרה, זה אנשי עיכוב בעיקר, עיכוב סמוי, שרואים בכל אזרח עבריין. והנחת המוצא שלהם, ורואים את זה, יש רעיונות שהם מתראיינים, אומרים, כולם עבריינים ואנחנו צריכים לתפוס אותם לפני שהם מבצעים עבירות. ורודי אלשיך, כמי שבא מהשבק, יוצא מנקודת הנחה. כל המוסלמים הם בפוטנציה מחבלים, צריך לתפוס אותם, שהם עוד במסגד חושבים אולי להיות מתאבדים או להכין טבלה. זה קו החשיבה. תראה, אתה לא צריך להסביר לי, כי לי יש מידע שאחריי עקבו ויש לי תיק. זה לא במשטרה, לא במשטרה, בשבק אני מתכוון. כן. לכל אחד יש תיק, זה לא רק לך, לכל תושבי מדינת ישראל. עכשיו, לכל אחד, ממש כן. כל... נכון, מיד אני אסביר מה קרה. לא, אבל אני בקבוצה של איום על השלטון. כן, אז זה תיקים מיוחדים. יש לנו את מסמכי יצחקי,
שהתחילו לסווג את האנשים. אני, אם יהיה לי זמן, אני אדבר על מסמכי יצחקי, זה סיפור מאוד מעניין שיצחקי, שהוא אחד מההוגים הכי גדולים של הרעיון הזה, שכולם עבריינים, רק צריך לתפוס אותם בזמן לפני שהם עושים עבירות, מה זאת אומרת לתפוס אותם בזמן, בוא נעקוב אחריהם, נאזין להם, נחדור להם לסמארטפון, למחשב, ואז נדע מה הם חושבים, מה הם מתכננים, ונתפוס אותם בזמן, או נסחוט אותם בזמן. תגיד לי, אבל מישהו אמר לי שלאמריקאים היום בנושא הלוויינים, יש להם אפשרות לשמוע כל בן אדם על כדור הארץ בכל צורה שהיא. כן, נכון, גם לנו, זה לא, לא, זה לא חדש, זה פרויקט שנקרא אשלון, שהתחיל כבר לפני 15 או 20 שנה, לא, לא חדש, רק כדי שנקבל סדר גודל. זאת אומרת, יכולים להזין למשל לשיחה בינינו. בוודאי. לא יכול להיות דרך, שגם מאזינים, אבל לי לא אכפת. לא דרך הזום, אלא מזה ששומעים אותנו. אפשר, יש המון שיטות. אני כרגע רוצה לדבר על סדר גודל. במדינת ישראל, על פי המחקרים והמסמכים שאני מציג, יש בין 110 ל-130 אלף צווי האזנת סתר בשנה. 110 עד 130 אלף צווי האזנת סתר בשנה מהמשטרה. לא דיברתי מהשבק. מהמשטרה, 110 עד 130 אלף בשנה. תחשוב על כל השנים מ-2007-2009 שהעסק הזה מתנהל, כמה אנשים האזינו להם עם צווים. כמה אנשים, דובר במיליונים. מיליונים. זה, אני לא מדבר על עין הנט. זה לא מאזינים פיזית, אלא מקליטים ויכולים להזין, לשמוע. כן, היום זה הכל מחשוב, לא יושב מאזינים את מי מישהו שרוצים. ומקשיב. לא, היום הכל נתפס במחשב, יש בדיוק. מזה מערכות מחשוב, אני ציינתי את המערכות הכי נפוצות, זה ורינט, זה היום יש לזה שם אחר, קוגנייט, זה השם של היום. זה משהו, זה פיתוח ישראלי או לא? כן, ורינט זה ישראלי, קוגנייט ישראלי, נטו. וסלבייט, גם כלי פיתוח, כל השוק הזה הוא ישראלי, בעולם אנחנו מובילים בעניין. אז אני חוזר למספרים, בישראל 110 עד 130 אלף צווים בשנה, אנחנו אוכלוסייה היום 9 מיליון, נכון? ארצות הברית, כמה אוכלוסייה יש? 350 מיליון, נכון? כן. כמה צווי האזנת סתר יש בארצות הברית בשנה? הערכה שלך. 1,000. 240. יש לך 2,400. 2,400. נכון. מול 110-130 אלף בישראל. עכשיו, בארצות הברית יש שני סוגי חוקים. חוק אחד שנוגע להזנות סתר חול, זאת אומרת, אנשים מחול וכולי, מודיעים, יש איזה הסדר מיוחד, וזה גם הלוויינים שציינת קודם, עובדים דרך החוק הזה, את המספרי ההזנה שם אנחנו לא יודעים כי זה מוסתר. חוק השני זה חוק ההזנת סתר פנימי בתוך ארצות הברית, בארצות הברית אין שבק, יש FBI, אז ה-FBI והמשטרות הפדרליות והמקומיות עובדות על פי חוק אחד. בחוק הזה יש דיווחים, והדיווחים גלויים. בבריטניה מספר מאוד קטן, כמה מאות, ברוב מדינות העולם המספר קטן מאוד. איזה מדינה דומה לנו? כמובן צפון קוריאה, סין אין כל כך הרבה הזנות כמו בישראל, וונצואלה. וונצואלה עברה אותנו. ורוסיה, לא? ברוסיה לא ככה, צריך המון אנשי מקצוע מאחורה שיעסקו בזה. ציינתי, יחידת הסיגינט סייבר של משטרת ישראל זה 400 איש. צריך להבין כמה אנשים צריכים לעסוק בזה. ולא דיברתי על החוקרים מסביב ורכזי מודיעין בשטח ובלשים וסמויה וכולי. אלפי אנשים עוסקים בזה. אז כדי להפעיל אלפי אנשי מקצוע כדי לעסוק בזה, ודיברתי רק על משטרת, זה לא השבת. אז אתה צריך המון כוח אדם מקצועי. אז אין, אם אתה לא משקיע בזה, אז אתה לא יכול להגיע. בזמנו, אני קראתי לזה שטאזילן, במזרח גרמניה הם הגיעו למספרים מאוד גדולים, בגלל שהם פשוט הפעילו ממש מיליוני סוכנים כאלה של מודיעין לבלוש על כל אחד, והאלה באמת האזנות ומידע גדול. אז אנחנו די דומים למזרח גרמניה דאז. וזה מה שהיה. עכשיו החוקים, החוק הראשי, יש לנו כמה וכמה חוקים, החוק הראשי זה חוק האזנות סתר, ובחוק האזנות סתר יש השבק, אבל השבק לא משתמש בחוק האזנות סתר כאן. למה? כי לפי חוק האזנות סתר, זה חוק האזנות סתר,
השבק צריך לקבל את האישור לא משופט אלא מהשר. מי זה השר שממונה על השבק? זה ראש הממשלה. זאת אומרת, זה אבסורד אם השבק ילך לבקש צו להזנת סתר נגד נתניהו או חבריו. אז ברור שהם לא ישתמשו בחוק הזה והתעלמו ממנו. איך המשטרה מוציאה צווים לפי חוק האזנות סתר? צריך שעל הבקשה לצו יהיה חתום ניצב משנה, ולפני השופט, זה חייב להיות שופט מחוזי, בעבירות פשע ומעלה, וצריך ששופט מחוזי או מי שבמעמד של שופט מחוזי, זאת אומרת זה יכול להיות סגן נשיא מחוזי או ממלא מקום שופט מחוזי, או שיחתום על הצו. יש דיווחים על העניין הזה, אישור של מתקני הזנה הם על ידי ראש הממשלה והכנסת, ועדה מיוחדת בכנסת, מעולם זה לא אושר המכשירים האלה, המוצרים האלה בכנסת, ויש פה סעיף אחד שנקרא 10א, שמשום הוועדת מררי, ומי שהמציא את הסיפור הזה זה עורך דין דוקטור ויסמונסקי, שהוא ראש יחידת הסייבר של הפרקליטות, הוא החליט שהזנות סתר בפגסוס זה לפי 10א של חוק האזנות סתר. אני אקרא לך את הסעיף נורא פשוט, וזה נקרא סמכויות עזר. 10א, מי שמוסמך להתיר האזנת סתר לפי חוק זה, רשאי להתיר גם כניסה למקום לצורך התקנת אמצעים הנדרשים להזנה, פירושם או סילוקם. פרטי המקום שאליו הותרה הכניסה יפורטו ביתר. ואז הוא אומר, כניסה למקום זה גם כניסה לסמארטפון שלך ולמחשב. זה היה הפירוש שלו, וזה מאפשר כניסה לסמארטפון בפגסוס. זו הייתה המצאה שלו. יש רק בעיה אחת בהמצאה הזאת, אלה שמוצאים את הצווים לא ידעו את ההמצאה. אחד מהם זה שרביט שהוא, ויש אחרים, אבל הם לא ידעו את ההמצאה הזאת. זה רק בדוח מררי הפך להיות הטיעון המרכזי שעובדים לפי חוק האזנות סתר. ומי שלא מאמין שראש הממשלה הוא שמאשר, אז הוא מאשר את הדברים, וזה הולך לוועדה מיוחדת בכנסת, הגדלתי כאן את החוק. זה החוק הראשון, שופט מחוזי, נצב יחתום במעלה, מוסמך. מה זה מוסמך? אלה שמוסמכים להוציא צווים עוברים הסמכה. יש קורס מיוחד שהם למדים אותם, ואז המפכ"ל חותם להם על הסמכה, ורק הם יכולים ללכת לשופט ולהוציא צו. וגם השופטים שמוצאים צווים, זה צווים שמוצאים על ידי שופטים מיוחדים, והם מסומנים שהם עוסקים בזה. החוק שחוקק ב-2007, וסיפרתי שזה הזמן שמינו את גדי סיסו למפקד היחידה, החליף את אנה, והוא התחיל בעניין, זה חוק נתוני תקשורת. חוק נתוני תקשורת לא צריך את השבק לכאורה. למה? הוא אומר, אתה תבקש את הנתונים של השיחה בלבד וה-SMS בלבד, את הנתונים מתי זה היה, מאיזה מספר לאיזה מספר, מי חייג למה. זהו, רק נתונים כאלה של הנתון, שזה שורה רק. אתה מקבל את זה מחברת התקשורת ותשלם לה על העבודה הזאת. אז נתוני תקשורת זה לא התוכן של השיחה, ופה אתה יכול לבקש את זה על עבירות מסוג פשע ועוון, זאת אומרת גם עבירות יותר נמוכות, ומי שמגיש את הבקשה זה דרגה הרבה יותר נמוכה, יכול להגיש את זה רפ"ק, וזה הולך לכל שופט שלום. זה שופטי שלום ש... אנחנו מדברים על שיחות טלפון, נכון? לכאורה, נכון. אנחנו תכף נהרוס את ה... הרי יש אופציה של שיחות וואטסאפ. נכון, בדיוק, אתה מקדים אותי כרגע ברבע שעה. אומרת שאפשר גם להיכנס לוואטסאפ. נכון, כן, אז אנחנו מיד נגיע. זה הסיפור של נתוני תקשורת. החוק נוסף שחשוב לנו לדעת זה חוק המחשבים. חוק המחשבים הוא חוק חשוב מאוד, והוא מגדיר מתי אפשר להיכנס למחשב. סמארטפון זה מחשב, זה מוגדר, ויש פה הנחיות מי יכול להיכנס. זאת אומרת, בכל מקרה צריך לעשות את זה רק אנשים מוסמכים. גם אם אתה תפס את המחשב או את הסמארטפון, מי שיכול להיכנס אליהם זה רק אנשים שקיבלו הסמכה, לא כל אחד, וזה חוק מאוד מעניין שלא נעסוק ברגע, בו כרגע. חוק נוסף זה פקודת סדר הדין הפלילי מעצר וחיפוש.
בפקודה הזאת השתמשו לצורך הזנות סתר, בעיקר בכלי שקראתי לו סלברייט, זה הכלי הכי נפוץ בעולם אגב, וגם בישראל, לחדירה למחשבים ולסמארטפונים, והשתמשו בסמכות שזה כאילו סמכות לחדור או לתפוס רכוש של מי שחשוד. וזה יכול להוציא כל שופט, כל שופט שלום יכול להוציא, ובתוך הסעיף הזה המציאו מין פטנט איך לחדור לעננים בחול, וזה סיפור מאוד מוזר, כי מסתמכים על סעיף 43, ואני אקרא את הסעיף, ואתה תגיד לי אם אפשר לחדור לעננים בחול לפי זה, וככה זה כתוב. הזמנה להציג חפץ, ראה שופט שהצגת חפץ נחוצה או רצויה לצורכי חקירה ומשפט, רשאי הוא להזמין כל אדם שלפיו הנחה שהחפץ נמצא בחזקתו או ברשותו, להתייצב ולהציג את החפץ או להמציאו בשעה או במקום הנקובים בהזמנה. זה הסעיף. והסעיף הזה ויסמונסקי המציא תורה שלמה שעוברת שאנחנו יכולים לחדור לעננים בחול ומשם להוציא חומרים. למה זה חשוב? כי כל מי שיש לו אייפון יודע שהחומר של האייפון שלו נמצא אוטומטית. מה שהוא לא יעשה, הכל עולה לענן של אייקלאוד, של אפל. וכל מי שיש לו גוגל יודע שאם יש לו ג'ימל, הכל עולה לגוגל או למקומות אחרים. אז אם אתה פונה לגוגל בארצות הברית, ואתה רוצה לקבל את מה שיש במכשיר, אתה פונה לארצות הברית, תקבל הכל. לא צריך את המכשיר פה בארץ. זאת אומרת שאם מס... המכשיר שלך התקלקל, אבל בענן יש הכל. נכון, אפילו אם המכשיר שלך מתקלקל, נפל. אם מחקת אצלך, בענן זה עוד קיים. כן, קיים לעולמי, ואם זה נפל לבריכה, כמו הפלאפונים של הדס קליין, זה לא כלום. אגב, אבל הענן נמצא באמריקה. אז כן, הכל נמצא באמריקה. אנחנו יכולים להיכנס לענן בלי רשות של אפל? לא, צריך צו. והצו אבל הצו של שופט ישראלי לא מחייב את אפל. אז זה כן, זה כן מחייב. וזה סיפור שלם שאני כרגע לא אכנס בו, אבל אני אראה איך הצווים האלה נראים, כי זה חלק מה-110, 130 אלף, זה צווים מהסוג הזה. אני אחרי זה אפרט את המספרים יותר. זה חוק מעצרים וחיפושים. חוק נוסף זה חוק השבת. חוק השבת, זה אפשר לראות את החקיקה שלו, חוק השירות הביטחון זה חוק גלום. ובחוק הזה יש סעיף 11, וסעיף 11 אומר נתוני תקשורת. הוא העתיק את חוק נתוני תקשורת, שדיברנו עליו קודם, ששם השר נותן את הצו, ופה אומרים, הם יאזינו לפי תקנות שיקבע ראש הממשלה ובאישור איזה ועדה וכדומה, והם יאזינו בלי הגבלה. וראש השירות יחליט למי להאזין, והוא יאסוף את המידע וזהו. תקנות לא הוציאו מאוד, ואז השב"כ מסתמך על זה. השב"כ עובד בעיקר, כמעט כל העבודה שלו, לפי הצווים של יוש, יהודה ושומרון. למה? כי זה הכי קל להאזין, והמחלקה היהודית בשב"כ עובדת כמובן רק על פי חוקי יהודה ושומרון, ותכף אנחנו נגלה, והם אוספים לא רק את הנתון הזה של מי חייג למי ומי שלח לאסם, אלא גם תוכן. ויש להם את התוכן, והם אוספים תוכן, זה נקרא הכלי, ויש להם תוכן על כל אזרחי ישראל, ככה זורם חופשי לתוך המאגר שלהם. עכשיו, כדי לנסות להלבין את העניין, שי ניצן בשלב מסוים החליט להלבין את זה, וזה היה ב-2011, וזה הנוהל שהוציא, ומה הוא עשה? עשה תרגיל, אמר, חוק נתוני תקשורת לא חל על אנשים או על גופים שלא קיבלו רישיון ממשרד התקשורת. מי לא קיבל רישיון ממשרד התקשורת? אלה חברות התוכן. זאת אומרת, אפל, גוגל, פייסבוק, וואטסאפ וכדומה, הם לא מקבלים רישיון ממשרד התקשורת, הם עובדים מחוץ לחוק התקשורת. זאת אומרת, לכן החוק לא חל עליהם, אפשר להזין להם בלי שום בעיה, וזה לכן לא מוסדר בחוק. ככה הוא הבין את העניין הזה של האזנות הסתר
דרך חוק נתוני תקשורת, וגם הוא הוסיף עוד חטא על פשע, וקבע שאת ההזנות האלה של חוק נתוני תקשורת לא צריך להעביר לסנגוריה. למה? שלא ידעו. ככה הוא קבע. זה בעיה באישור אז של ויינשטיין, או לפני מנדלבליט, אבל מנדלבליט אימץ את זה ועשה מזה תוכן חשוב מאוד. ויש לנו עוד חוק אחד מאוד חשוב, וזה, תכף נראה איך מפעילים, זה חוק חסינות חברי הכנסת. חוק חסינות חברי הכנסת הופך את כל הפירמידה של האזנות הסתר, וקובע של חבר כנסת, או שר שהוא חבר כנסת, אסור להזין לו, אלא בשלוש עבירות ספציפיות. אחת זה הריגה או רצח, והשנייה זה נושא של סמים, השלישית כרגע, לא, אבל זה עבירה חמורה מאוד, והאישור צריך להיות של היועמ"ש. השלישית זה ריגול או משהו כזה. ריגול, כן, נכון, אתה צודק. והנושא של האישור, רק שופט עליון, אחרי שהיועמ"ש אישר, יכול לאשר להזין לחבר כנסת או שר, וגם ההזנה ספציפית ששומעים את ראש הממשלה, השופט יאזין, לא מאזין של המשטרה, ואם השופט מוצא שבחומר הזה יש חשד לעבירה, אז הוא יעביר את זה למשטרה. זאת אומרת, רק שופט... אני רוצה להבין משהו. שבמשפט נתניהו, בחקירות לקראת המשפט, שהם האזינו לנתניהו, קיבלו אישור של שופט עליון. לא. שום אישור. זה תכף אני מגיע לזה. שום אישור. זה בדיוק הברוך שנעשה. עוד שלפי החוק צריך שופט עליון לאשר. צריך שופט עליון לאחר אישור היועמ"ש, וגם כן, אם יש החבר כנסת או השר נשמעים בהקלטה או בחומר שנתפס, רק השופט העליון יראה את זה, הוא יראה והוא יחליט אם יש בזה עבירה פלילית, אם לא, אז הוא יגנוז את זה. ויש הבדל בין ראש ממשלה לבין חבר כנסת ושר? לא, כולם אותו דבר. זה חוק חסינות חברי הכנסת שחל גם על שרים. כן. זה כתוב בחוק שגם אם שר הוא לא חבר כנסת, אז זה גם חל עליו. כי יש אופציה כזאת ששר יהיה לא חבר כנסת. אז החסינות חלה על חברי כנסת ושרים, ונתניהו כמובן הוא היה גם חבר כנסת וגם שר. אז כך שאין לנו בעיה. ועכשיו אני אדגים את זה, איך שזה עובד, ואני אתן דוגמה הכי חמורה, וזה טעות, טעות שנעשתה, אני מעריך, בכוונה על ידי מישהו מהפרקליטות, אתה עכשיו, עד עכשיו דיברנו על הרקע, נכון? על הרקע, נכון. עכשיו אני צולל למציאות. רגע, בוא נעשה הפסקה של שנייה. אני אפסיק את... אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים, לרכישת ספרים, בכותרת. להתראות בסרט הבא.